חברים, אני יוצא עכשיו מניו יורק לקונטיקט. זה הטולים, וכך זה עובד בניו יורק, אתם מביאים את הטולים. זהו, עכשיו אני בקונטיקט, בערך 40 דקות נסיעה מהבית שלי, ונכנסתי לגבול של קונטיקט. בקונטיקט יש אזורים שהם היקרים ביותר בארצות הברית, ומצד שני יש אזורים שהם אזורים חלשים, אזורי ביניים. כלומר שיש הרבה מאוד הזדמנויות להשקיע בכל מיני סוגים של נכסים בקונטיקט. יש גם מולטי פמילי, יש גם בתים פרטיים. ואני אשתדל להביא לכם לייב מאינספקשן. אני הולך לעשות אינספקשן של בניין עוד שעה. אני הולך לראיין שלושה מנהלי נכסים היום, הולך למשרדים שלהם לקבל הצעות מחיר הכי טובות, ונפגש עם העורך דין. ההוצאות באופן כללי בבניין, יש הוצאות יותר גבוהות, האינספקשן, האפרייזל, העורך דין, הכל יותר יקר מאשר בקנייה של בית רגיל. אבל בסך הכל, אם מסתכלים על זה כהוצאה פר דירה, אז מן הסתם ההוצאה פר דירה היא הרבה יותר נמוכה. אז אני אעדכן אתכם בהמשך. תראות חברים.